לא מקבלים רצף תעסוקתי של 12 חודשים, מפטרים אותם כל כמה זמן, ואין להם ביטחון תעסוקתי ברמה שאפשר להודיע להם יום לפני שמתחיל הסמסטר, שביטלו להם קורס, שביטלו להם את כל הקורסים. זה פשוט כמו עובדי קבלן. עוד אף אחד לא מדבר איתנו, לא אומר לנו מה קורה, אין מסע ומתן, אין שום דבר, זה השכלה שלנו, אנחנו משלמים על זה, אנחנו משלמים על ימים שאנחנו לא באים. יש לנו שיעור אחד בשבוע, כאילו, פשוט בושה. אתם רוצים לקבל את הטופ שיש, נכון? אני בעד לתת למרצים ביטחון תעסוקתי. אני בעד לתת תנאים, ואני סיכמתי עם ות"ת, אמרתי בואו נתקדם, וות"ת אמרה אין לנו בעיה, אפילו הנציג שלנו מוכן להשתתף בפגישות. אני מחכה לה שאנחנו נשב ונסגור. למה הנהלה לדעתך לא חותמת? למה היא לא חותמת? כי אם הם יכולים לגרור את זה, למה שהם לא יגררו את זה? הם יכולים לגרום ככה לסכסוך בין הסטודנטים לבין המרצים. זה נראה לי די הפואנטה של ההנהלה, הם גם שולחים לנו אגרות בנושא, שכל הזמן מוציאות את הצד של המרצים כאלה שלא רוצים לשבת ושדורשים דרישות גבוהות מדי, שזה שקר, הם דורשים בדיוק את אותו דבר שכבר חתמו עליו בעמק יזרעאל לפני שבוע, ובשנקר ובאקדמית כבר לפני שנה. אני חושבת שכל הסטודנטים צריכים להירתם למאבק, כי אנחנו הדבר היחיד שיכול להזיז את זה כאן, אנחנו הדבר היחיד שמזיז להנהלה. יש פה איזה 4,000 סטודנטים, אם כולנו נקום ונגיד שאנחנו רוצים שההנהלה תחתום על ההסכם, זה יקרה.